מי זה הבן אדם הזה? אולי... מה? מכיר אותו. זה... רגע, אני לא הייתי שם לבד. אני חושב שהייתה איתי גם ענת מרדכייב? כן, ענת היא שפית. הצטרפה לנו לחבורה כשהיינו בני 14, הגיעה מקריית גת. ואומרים שאפשר להוציא את האדם מקריית גת, אבל לא את קריית גת מהאדם. והיה גם אביתר פרץ. אביתר היה הילד הכי מפחיד ברחובות החדשה. אני עדיין זוכר את השבועה שהוא אמר ב-2014. אני והאשכנזים האלה בחיים לא נשב באותו שולחן. ומוסלר? מוסלר הוא פשוט מוסלר. רגע, זה היה שם? לא, זה היה... לא. זה גם לא היה שם. אוקיי. אני החלילן. אולי זה בכלל היה עם הפישמנים.